נניח את האדמה תהיה שלנו? לא יודע, אבל הם לא מעוניינים בשלום. הבחורים האלה ממש טובים. זה בסדר. מה יש לנו כאן? אני קומודאי, ואתה איש גדול, עשית טעות חמורה. חשבתי שכל גזע הזוחלים נחרד. נשארו באיתנו די כדי לכבוש את האדמה. נינג'וס, להוריד את המסכות. זוחלים. בסדר, אז אתה יותר מכוער משחשבתי, אבל אני אנסח אותך בכל זאת. מה זה? לזוחל הזה יש יכולת של זיקית. או לא! חומצה! היד שלי! זהו, הגיע. שלך! עוף מפה לטעה! שום דבר לא ימנע ממני לכבוש את האדמה! אתם תשלמו על זה! אני אסגור את המסך. משהו לא בסדר. הוא לא נסגר. ג'ס, מה קרה? זה לא קרה אף פעם. זה יותר טוב. השער סגור. הוא בסדר? ג'קס? היי, מישהו בבית? כן, כן, אני בסדר. אני רק צריך לחזור לבסיס ולתקן את הידיים שלי. אולי תוותר על הציוד ותילחם באופן טבעי? השתגעת? אני צריך את הכוח שלי. זה לא בדיוק עזר לך נגד הזוחל. מתי תבין כבר שהעיקר הוא לא הכוח, אלא המוח? אולי תפסיקי כבר. שביבי הבקרה נעלמו. אפשר לתקן את המסגרת, אבל אני זקוק לשביבים האלה. הם אינם. הכל עבוד. טוב, בואו נסתלק מכאן. בסדר, אני בא. אני אטוס יחד עם סטרייקר. אני לא רוצה שאף אחד ילחץ עליי. Thank you.
מתוקה. אני לא יכול יותר. אני חייב לדעת. אפשר לתקן את הידיים שלי? ראשית כל, ג'קס, היה לך הרבה מזל שהחומצה לא הגיעה אליך. בקשר לידיים שלך, אי אפשר לתקן אותן בלי שביבי הבקרה. הזקת קרב! חייבים לחזור למרכז הפיקוד. קדימה! אני כבר מגיע. אם בכלל אני יכול לעזור במשהו. מסך נוסף מתחיל להיפתח. אנחנו צריכים... רגע, איפה סוניה? היא הייתה אמורה להיות כאן עכשיו. סוניה כבר הייתה צריכה להגיע. אני אשיג אותה. היא לא במטוס שלה, אני אנצב המשדר. לא צריך להתרגש יותר מדי, חבר'ה. חזרתי לאי הזה כדי לחפש את שביבי הבקרה של ג'קס. אני פשוט לא יכולה לראות אותו מיילל. היא מצאה משהו זאב לילה? עזוב את זה עכשיו, עלה למטוס שלך. המסך נפתח. רגע אחד, אני צריך את הידיים שלי. ממלכת האדמה מוקפת. תרגע ברקי, אני כבר חוזרת. מצאתי. אתה מחייך שם, ג'קס? הייתי מנשק אותה עכשיו. מה קרה? תחזיר אותה. אי אפשר, משהו השתבש. תיכנסי, אין לך סיכוי. לא עובד. אם אין דרך לדעת מה קרה לסוניה, אבדוק את המסך. לוחמי שוקה נכנסים. לי ג'קס וסוניה, אנחנו זקוקים לך, ריידן. היום הזה פשוט הולך ומסתבך. לא, כדאי שתישאר ותאבטח את הבסיס. אתה תיגש לאי ותראה מה קורה עם סוניה. אני לא יכול, לא בלי הידיים שלי. צא מהאלם, ג'קס. סוניה נמצאת בסכנה בגלל שהיא הלכה לחפש את השביב הארור שלך. אבל מה הטעם אם אני לא יכול לעשות כלום? תנסה. קדימה, אני אפגוש אתכם ליד המסך. ג'קס, קרא לנו מיד כשתמצא את סוניה. אתם פשוט לא מבינים. אין לי כלום חוץ מהכוח. אני לא מועיל לצוות בלי הידיים שלי. לא חשבתי שאומר את זה, אבל... אני פוחד. אני פוחד שאגלה שאין לי מה שצריך בלי הכוח שלי. יש שני סוגים של כוח. עד שתתקן את הידיים שלך, תצטרך לסמוך על הצ'י. הכוח הפנימי. ובפנים, ג'קס, אני נשבע. הגיע הזמן שתחפש אותו. אם לא תעשה את זה עבור עצמך, אז אולי עבור החברים שלך. סוניה זקוקה לך. אני אנסה, אבל אני לא בטוח. דבר זאב לילה. מה גילית? המטוס של סוניה עדיין כאן, אבל אני לא רואה אותה. אני יורד כדי לראות מקרוב. תשתמש במשדר כדי להתקן אותי. אני איתך, ג'קס. תודה. אני אף פעם לא חשתי כל כך בודד ופגיע. אבל אולי באמת הגיע הזמן לבדוק אם מגיע לי להיות חלק מהצוות הזה. האור מגיע מתוך המערה. סביר מאוד שמקור האור הוא המסך הבין-ממדי. לדעתי זה בטוח. אין פלא שהמקום סגור. הוא על סף התמוטטות. תמיד היית אופטימי. מצטער. היי! זהו זה, לעמדות
הקרב. אני לא אוהב את זה. איפה השורקן? ואיפה ריידן? אני לא יודעת בקשר לאל הרם הקטן. אבל שיבה נמצאת כאן, חמודים שלי. והבאתי גם כמה חברים. נראה לי שאנחנו במיעוט. תנו אותם תכף ומיד! אל הרם הקטן בא כדי לעזור. אין לך מושג כמה אני אשמח לחסל אותך, ריידן! נעים לראות גם אותך, נסיכת הזרועות. אנחנו זקוקים לסוניה ולג'ק! יש משהו? כלום, היא לא כאן. היי, לא שמתי לב קודם, אבל יש פה דלת מאחור. לאן היא מובילה? לתוך הטירה המתפוררת הזאת. מה זה? מה קרה, ג'קס? ג'קס? ג'קס, מה גילית שם? סוניה. קדימה, ג'קס, אני לא עומד במתח. גלה לי. קומודאי תפס את סוניה. אבל איך? כשסטרייקר סגר את המסך, הוא אמר לנו שמשהו לא היה בסדר, אבל כולם התרגזו כל כך בי, עד שאף אחד מאיתנו לא שם לב. הזוכל הזה בטח מחזיק אותה כאן. אני עולה. אוף, אני שונא להיות רגיל! תפסיק כבר לקטול את עצמך. כדאי שתמצא את הג'י שלך ותתחיל להאמין בעצמך. אוקיי. אני לא אכנס מכאן. קדימה, ג'יימס, לא בכוח. תחשוב. המטוס רועש יותר מדי, עדיף שאנסה להתגנב מכאן. טוב שאחרים לא רואים אותי, איזה מזל. אתה בסדר? בסדר גמור. תיזהר! אני לא מבין, למה אתה לא פשוט מחסל אותם עם ברקים? בוא נראה, המערה תתמוטט והכל יתפוצץ. הלו, ברק אחד וכולנו נקבר חיים. אבל אם כבר אמרת, אני יכול לברוח מהמקום הזה רגע לפני שהוא יתמוטט. אני צוחק, איינשטיין. למרבה הצער, צריך לעשות את זה בדרך שלכם. חלמתי שזה יהיה כל כך קל. וצדקת! יותר מדי מתח.
רגע, אולי ננסה לפתור הכל בלי אלימות. עשיתי. תיזהר מהחולצה שלו! את זה אני כבר מכיר! ג'ק, תשתמש בראש שלך! הוא בסך הכל לטעה, אתה יותר חכם ממנו! שקט לרגע. אני לא מאמינה, הוא השתמש בשכל. הסוף שלך הגיע. רק שלך לטעה. ביי ביי. זהו זה. אתה יודע, אתה די חכם בתור בריון. הקרח לא ירזיק, התקרה מתמוטטת. לעולם החיצון! אתם מוזמנים לבוא איתנו, הבחירה היא שלכם. מותו כאן או שנחסל אתכם בעולם שלנו. זוזו או תמותו? תמותו! מאוחר מדי, כל המערה מתמוטטת! זה פשוט יותר מדי. היי, ריידן לא היה איתכם? חשבתי שלא אכפת לך. באמת לא אכפת לי. אבל בכל זאת הבאתי לך מתנה. תחזיר אותו לעולם החיצון, או לכל מקום שיש בו נחשים. היי, תודה שעזרת לי למצוא את הכוח הפנימי שדיברת עליו. בבקשה. אני חייב להודות. אני באמת מרגיש שלם עם עצמי. גילית שאתה חלק מהקבוצה. אתה חוזר להשתמש בהן? חשבתי שהבנת סוף סוף. המוח הוא כלי יותר טוב מהכוח. את יודעת, אני מסכים איתך לשם שינוי, אבל קצת כוח לא מזיק אף פעם.